קח את עצמך בוא נברח אל מקום בו השמש תזרח עלינו, היא עוד תזרח עלינו. אין לי ספק שנוכל לתקן ולתת לניגון לכוון אותנו, הוא יכוון. אתה יודע יש מקום אי בודד ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד לאבד את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה ויותר לא עוצר לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע אושר קטן, יודע מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. תראה איזה סרטן תפסתי, שלי יותר גדול. איזה יופי של תפיסה, איזה יופי של תפיסה. איך נשמח רק שנינו, שמע, לכל שאלה יש תשובה, דה מאיפה אתה בא אלינו. מה שלומך? שמעתי, שמועה הגיעה אליי, שאתה כבר בן 60, קשה להאמין, זה מומו התלמיד, הצעיר והנחמד, כבר בן 60, ברוך השם, אשרינו ואשריך שהגעת לגיל זקנה, או בגרסאות אחרות לגיל בינה. אני רוצה לאחל לך באמת את כל הטוב שבעולם, אחרי שהגעת במסע החיים שלך לגיל 60, ואנחנו מסתכלים על התורה, המסע של עם ישראל נאמר עליה, על פי השם ייסעו ועל פי השם יחנו. המסע של עם ישראל היה, הכל על פי השם, המסע עצמו, המחניה, אני יכול להעיד עליך, שמעון היקר, שכל המסע של החיים שלך עד עכשיו, הוא מסע של אמונה, שהכל על פי השם, הקמת משפחה לתפארת, הקמת בית לתפארת באבני חפץ, ברוך השם, למדת תורה, תמשיך ללמוד תורה, אשריך וטוב לך שזה דרכך בחיים, ואני רוצה לאחל לך שכל ה-60 השנים הבאות יהיו בעזרת השם, על פי השם תישא, על פי השם תחנה, נחת מכל המשפחה, מכל הצאצאים, בבריאות טובה, עד 120, מזל טוב, מזל טוב. מה את רוצה להגיד להם, סבתא? שיהיו בריאים, שיגמרו בשלום, שיהיה להם פרנסה טובה, הצלחה, חיים טובים, נישואים, אמן. בחור טוב, כמו שצריך. מחפש לי מהות רגע אושר קטן, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע עליה, כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן, יודע מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע עליה, כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן. וואו, זה ממש טעים! יש לך קצפת על האף. לא נורא, זה יוסיף לתמונה. מזל טוב, מזל טוב לרגל יום ההולדת ה-60 לידידנו, אהובנו, היקר, מקים עולה של תורה באבני חפץ, מקים בית מדרש בית השם באבני חפץ. מומו היקר, אנחנו זוכרים את המאמץ הגדול, ממש ממש מהמסד עד הטפחות, שזכינו לראות את ההשקעה הגדולה שלך בבניין בית השם. רוצים לברך אותך שתזכה לראות בנים ובני בנים, נינים ובני נינים, יראי שמיים אמיתיים, ביחד עם רעייתך היקרה, מאירה, השם ישמריה ויחיה, המחנכת הדגולה, שמשקיעה בילדי ישראל, תינוקות של בית רבן, שתזכו בעזרת השם אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, כי בירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. תזכה בעזרת השם, יפוצו מענותיך החוצה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. הקדוש ברוך הוא ישפיע לכם השפעות טובות,
מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הגלגלים מסובבים את כולם, המלחמה. הרב שמעון חדד היקר, בן 60 לזקנה, אבל בן 60 הוא גם חצי של 120. באותו רגע שאומרים בן 60 לזקנה, באותו זמן גם אומרים עד 120. מה שזה מלמד, שאת כל הדברים הטובים שעשית עד היום, הקמת משפחה לתפארת. למדת הרבה תורה, הרבה חוכמה, לימדת הרבה תורה והרבה חוכמה, עסקת בהקמת קהילה יפה. כל הדברים היפים הללו הם רק מזדקפים ומקבלים עוצמה יתרה אל מול החצי השני שאתה הולך לקיים אותו. כמה יפה זה שאדם בגיל 60 פלוס לוקח את הניסיון הגדול שיש לו ומניף אותו כלפי מעלה ובונה הרבה יותר חזק והרבה יותר טוב והרבה יותר חכם. ופתאום הבנים האלה שהשקעת בהם את כל המרץ שלך, זה לא רק בנים, זה גם נכדים, זה בני בנים, זה פשוט ממלא את הבית, ממלא את הרגש, ממלא את האושר, הכל הולך ביחד. היופי הזה, בנית אותו ב10 אצבעות, ואת היופי הזה בעזרת השם אתה תמשיך בעוד 10 אצבעות, אלא 60 שנה הבאות. אבותינו אמרו זקן, זקן החוכמה. אמרו בין 60 לזקנה, ומה זה בשבילך זקן? איפה אתה ואיפה זקן? אבל אתה זקן של זקן החוכמה. וברוך השם, עם החוכמה שלך ועם התבונה שלך ועם הניסיון שלך, ביחד עם רעייתך, ביחד עם המשפחה המבורכת שלכם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם הרבה, יוסיף עליכם כהנה וכהנה, ובעזרת השם יתקיים בכם, יוסיף עליכם ככם 1000 פעמים, עם הרבה ברכה, עם הרבה אושר, ועם הרבה שמחה, והיית אך שמח, אמן ואמן. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא, ורק אל תפחד ליפול. לשם מצד מצווה, לשם מצד מצווה, לשם מצד מצווה. אני מברך לביאה. כמה זמן יוני? 5 דקות. אז בואו נמחא כפיים, נפסיק כדורים. איזה מצג, יוני. כי יש בך הכל. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה, ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה, רק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר. אחינו היקר והאהוב, גאוות המשפחה כולה, במלאת לך 60 שנה של עשייה ונתינה אינסופית, אנו רוצים לברך אותך בבריאות איתנה, אושר, שמחה ונחת מכל יוצאי חלציך. אתה איש משפחה למופת, כמובן ביחד עם העזר כנגדו מאירה היקרה. אין עליך בעולם, אתה לא מזדקן, אתה רק משתבח. שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה בעזרת השם, ותמיד תישאר מוקף באנשים שמעריכים ואוהבים אותך. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. מזל טוב ענק ועד 120 שנים של אושר ושמחה ובריאות כמובן.
אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב, מומו. עד 120, בריאות, נחת, שמחה. שלווה. שנתראה תמיד בשמחות, אמן. טובות טובות. כל טוב. תודה לך, שבוע הכי טוב. לחיים. לחיים, בשמחות. שמחתי מאוד להכיר אותך, לעבוד איתך, לצחוק איתך, לנסוע איתך, לעבוד על אורית עם המצלמה ששמנו לה בחדר, ודוד אב שקנה לנו אבטיח. מזל טוב ליום ההולדת, ותזכה לנחת וחיים ארוכים. מומו, בן דוד יקר, בהגיעך לגיל 60, אני מאחל לך המון מזל טוב עד 120, אתה בחצי הדרך. עכשיו הזמן ליהנות מהפירות, ברוך השם, גידלת משפחה לתפארת בלי עין רעה, בן פורת יוסף. עכשיו זה הזמן ליהנות מהפירות ומכל מה שיש, אז תהנה ב-60 שנה הבאות, בעזרת השם. מאירה לא להציק לו, תני לו ליהנות עד 120. הרב שמעון היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך, 60. מי ייתן. השם יוסיף לך עוד הרבה שנים של בריאות, שמחה, אהבה, שפע גדול. ביקשו ממני לברך אותך בשם אבא, אבל מי אני הקטן שאברך אותך בשם אבא? אני בטוח אבל שאם הוא היה פה, הוא היה מברך אותך. הוא קודם כל היה אומר לך למה לא עשית את זה, ואז הוא מברך שתזכה לעשות את זה. סיימת את הבית כנסת הספרדי. למה עדיין לא התחלת את בית המקדש? אז בשם אבא אני מברך אותך שתזכה להיות שותף בבניית בית המקדש במהרה בימינו, אמן. מברך אותך בנימה אישית, באמת, שתרווה נחת מכל הילדים והנכדים. פה מניו זילנד הרחוקה. אוהב מלא, מעריך המון, עד 120 בעזרת השם. מזל טוב רבי שמעון. מומו היקר, מזל טוב ליום הולדתך, ה-60. וואו, מאירה ביקשה שאני אברך אותך. ואתה אדם מאוד מאוד מבורך. אתה אדם השראה, אדם מלא נתינה, מלא אהבה לזולת. למדתי ממך המון, אני ובני משפחתי. אנחנו זוכרים מאוד את הטוב שהענקת לנו, אתה ומאירה וכל המשפחה. את הנתינה, האהבה והתמיכה שנתתם לנו. אז בהזדמנות זו אנחנו רוצים להודות לכם מכל הלב, כל הרגעים, על כל הטוב שהענקתם לנו. ונאחל לך רבי שמעון, אני באופן אישי וכמובן כל בני משפחתי, את הכי טוב בעולם, לא פחות ממה שאתה. שתזכה להמשיך ולתת השראה לכל הסביבה, תמיכה, השראה ולהעניק לכל הסביבה שלך, וליצור דברים מדהימים. ואנחנו אוהבים אותך מלא, אוהבים מאוד. יוני, וכל משפחת לוי. מזל טוב. מומו, מזל טוב יקירי, המון בריאות, אושר, הצלחה בכל מה שתעשה ועושה. תמשיך להיות אתה ולעבוד דוגמה לכל הסובבים אותך, עם הצניעות שלך והמשפחתיות שלך, הדוגמה שאתה מהווה בקבלת האחר, לא משנה באיזה דרך בוחרים. אתה מאחד את כולם סביבך, וזו מעלה מדהימה בעיניי. זהו, אני מאחלת לך באמת שתהנה ביום הולדת, ביום הגדול הזה. ונשיקות, אוהבת אותך, ויאללה, לריקודים. תחזיק רק ליום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול.